אני זוכרת שישבנו בקרון ברכבת, והאומנת שלנו מזגה לי מיץ תפוזים מתרמוס חום. ואני קצת קינאתי, למה ההורים שלי הולכים לאכול בקרון מסעדה, ואני צריכה להישאר בתיים האומנת. סבא שלי פדריקו היה אישיות בלתי רגילה. כשגמר את האקדמיה והוא היה קצין בצי, הוא סופח כקצין די בכיר באונייה שליוותה את אוניית הדגל האיטלקית שהלכה לעשות מסביב לעולם שליחות של רצון טוב איטלקי. הוא נורא מתפעל למשל מהודו. קיבלו אותו בכבוד מלכים, את כל הקצינים האיטלקים. הוא איש צעיר, אולי כבר בשנות ה-20 הראשונות. הוא היה שובב גדול. הוא פוגש אותה כשהוא חוזר מהטיול, מהנסיעה הזאת. היא בת של יהודי עמיד מליבורנו. ואז הוא מתחתן והם חוזרים למילאנו, ושם מתחילה המשפחה. כן, אני ממש זוכרת שני סבים מאוד עמידים, שלכל אחד מהם הייתה לימוזינה עם נהג, ואני זוכרת שהיו באים לקחת אותנו והיו מטיילים איתנו בלימוזינות האלה. היה תמיד לוקח אותנו לקונדיטוריה, והיה קונה לנו תמיד את אותה עוגה שאנחנו אהבנו, קראו לה ונציאנה, זו הייתה עוגת שמרים עם חתיכות סוכר מעליה. וזה היה מלא בני דודים ורעש ומתקוטטים ורבים ורצים בפרוסדורים, היה להם דירה ענקית. יכולנו לעשות שם מה שרצינו, סבא שלי מאוד אהב את זה. הוא היה מסיט אותנו אחד בשני, היה אומר יאללה, תרביצו לו, תרביץ לזה. הוא היה מאוד נהנה מזה. הוא היה חבר מועצת העיר מילאנו. הוא היה נשיא כל הקהילות של איטליה. הוא היה איש עם חוש הומור, הוא היה איש מיוחד במינו. אבא שלי קנה וילה על הלאגו מג'ורי, על האגם מג'ורי. אני זוכרת חדר ביליארד. אני זוכרת ספינת מוטור. כזה ספינת מנוע, אני זוכרת סירה, אני זוכרת שהיינו הולכים לדוג, אני הייתי בת 5. חיו חיי עשירים, מה אני אגיד לך? אין קוי רומא, אבי בצ'זרה, אירגיליו את אבגוסטו. ויום אחד אני שמעתי חוקי גזע, ולא ידעתי מה זה. לג'י דה לה רצה. לימים הייתי עם דניאלה בסינמטק, והראו סרט איטלקי על גברת אחת, ליליאנה סגרה, שחזרה מאושוויץ, והראיינו אותה. והיא מספרת שהיא הייתה, הלכה לבית ספר, היא הייתה בכיתה ב' או ג', ואז יום אחד אבא שלה בא ואמר לה שיותר בתור היא לא יכולה ללכת לבית ספר, וזה עשה לה, ואז זה חזר אליי. פתאום נזכרתי איך אבא שלי אמר לי שאני לא אלך לבית ספר, ואיך הייתי מאוכזבת נורא. וזה היה זיכרון קבור. היהודים מאבדים את האזרחות, היהודים לא יכולים להחזיק אנשים לא יהודים שיעבדו בשבילם. מה שאני כן זוכרת זה ארוחת ערב של כל המשפחה אצל סבא שלי. וכנראה שאבא שלי מספר להם, אם אני לא איטלקי, כי שללו לי את האזרחות, אני יהודי.
וכיהודי אני רוצה לעלות לארץ. אני זוכרת את סבא שלי, נהיה בצבע בורדו, שחשבתי שהוא מתפוצץ ונורא נבהלתי, כי ראיתי שהיה לו מלצר, בטלר, אני יודעת איך לקרוא לזה, שתפח לו, אני זוכרת פה, וקומנדנטה אל קומנדנטה, פחדו שהוא ירגיש רע. ודודה שלי, אחות של אבא, צורחת. וכנראה או באותו לילה, או לילה אחרי זה, אנחנו עזבנו את איטליה. מי שנסע ברכבת זה היה אבא, אמא, האומנת, פדה, אני ומרינה בתור תינוקת, היא הייתה בת חצי שנה, אני חושבת, משהו כזה. אתה מבין, ילדה בת שש בקושי, אני שומעת מדבר בדואינים, חשבתי מי יודע לאן לוקחים אותי. אנחנו הגענו באלכסנדריה, ושם היו להורים שלי מכרים, שהזמינו אותנו לבוא אליהם לצהריים, והיה להם משרתים סודנים. אני לא יודע אם אתה יודע שסודנים, שלפשו גלביות הלבנות, והם פנים כהים, שחורים, והם גבוהים, או לי הם היו נראים נורא גבוהים. ואז אני פחדתי, אני זוכרת, אני הייתי ילדה פחדנית בסך הכל. אבל מה שאני הכי זוכרת, זה היה חבר של ההורים שלי, שבא לקחת אותנו בנמל חיפה. אז פתאום הרגשתי שזה לא כל כך נורא. זה לא מדבר, ולא ידעתי מה זה בדואיני. Penso con sogno così non ritorna mai più. כן, אבל אני ילדה, ילדה בת שש. אז אני נורא שמחה כי יש לנו חברים, ילדים איטלקים שמדברים איטלקית ומזמינים אותנו לשחק אצלם. אנחנו עושים מצגות בפורים, אני לא יודעת מה זה פורים. אני זוכרת רק את היום הראשון בבית ספר בתל אביב, ששמו לי ספר ואני אמרתי לפדה, פדה, תסתכל, זה הכל קשקושים. בקיץ של 41, באנו לחופש בירושלים. וכשהיינו פה בירושלים, האיטלקים הפציצו את תל אביב. אבא שלי החליט שנשאר בירושלים. ואז אבא שלי שכר בית מדהים, ערבי, רחוב הנביאים. מול בית האתיופים, חצר ענקית. אל תשכח שהיה לנו גם את האומנת שלנו, האיטלקייה. הם חיו עוד בעבר קצת. הפדה ואני לומדים באותה כיתה, מכיתה א' ועד בכלל. פסח 44, אבא שלי כבר שכר את הבית ברחוב רדק. הילדות שלנו, כשאני חושבת על זה בדיעבד, הייתה ממש ילדות רגילה. עם חברים, והולכים לחברים, ובאים אלינו חברים. אנחנו אפילו, פדה ואני, היינו קצת מתביישים, כי היו באים אלינו ילדים והיו אומרים, הבית שלכם כמו מוזיאון. כי ככה זה היה אז. אנחנו התביישנו בטוב שיש לנו. זה לא כמו היום. זה בדיוק הפוך היה. תראה, אני לא סיפרתי, אבל אבא שלי, כשהיינו פה שנה, אבא שלי טסנו אז, תאר לך, משדה תעופה בחיפה. מעניין שאני זוכרת רק את הטיסה לשם, בגלל שמרינה הייתה שובבה נוראה, והיו כאלה מעטפות קטנות עם צמר גפן, היא פיזרה את הכל. נשארים לך זיכרונות מוזרים. ובאנו והיינו חודש במילאנו, התארחנו בבתים השונים, סבא וסבתא ודודים, התחלקנו, כי אבא שלי רצה לראות את ההורים שלו. פחד שלא יראה אותם יותר, והוא באמת לא ראה אותם יותר.
אבא רצה לנסוע לתל אביב. היה לו פגישה עם אדון רקנטי, הסבא של הרקנטי של היום בבנק דיסקונט. הוא היה אז כבר בקושי כמה שנים בארץ, בשש שנים בארץ, וכבר הוא היה חבר הנהלת בנק דיסקונט. והורידו מישהו מהמונית, כי אבא שלי מהר לישיבה בתל אביב. והאיש הזה קיבל את החיים שלו במתנה, ואבא שלי נהרג במקום. זה היה תקופה מאוד קשה. מאוד קשה, כי עדיין הייתה מלחמת עולם, ואמא שלי הייתה בהיריון, וזה היה ממש מפחיד. זה היה ממש מפחיד. וכולם דרשו ממני כאילו שאני עכשיו לפחות אהיה בן הזוג של אמא שלי. את הגדולה, את הבחירה, את תעזרי, את תעשי, את פה. וזה בתוך תוכי מריד אותי. טינו נולד בבית כי היה שלג ולא יכלו לקחת אותה לבית חולים. ובאו להגיד לנו שנולד בן, אז אתה יודע, ילדים שמחים, בסך הכל חודש אחרי שאבא שלי. אבל כשנכנסתי לחדר וראיתי את אמא שלי שוכבת במיטה, וצבע פניה לבן כמו הקיר הזה, קיבלתי הלם, קיבלתי הלם. פתאום זה תפס אותי. מה אני כל כך שמחה? תראו את אמא שלי איך היא נראית. ואני הייתי יושבת מאחורי הדלת של החדר שלה, ושומעת אותה בוכה בלילות. אני גם בוכה, בשקט. זה היה מאוד קשה, מאוד קשה. אמא שלי זה הגיבורה של החיים שלי. מכרה של אמא שלי אומרת, הבת שלך הייתה רוצה לעבוד, להיות בירושלים חיילת בלשכת הגיוס? אז אמא שלי שואלת אותי, אמרתי, אם אני יכולה להיות בבית, למה לא? שירות משעמם נורא. אז אמא שלי מדברת עם פרופסור טדסקי ופרופסור בקי, שהיו פרופסורים מאוד ידועים, והם מסדרים לי שאני אתקבל לפקולטה למשפטים כשלושה שבועות אחרי שהלימודים התחילו. Just like that. אני בוגרת של המחזור השני של הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. ואיזה ידיד שלי מזמין אותי ללכת לקולנוע. אמרת לו, תראה, אני לא יכולה ללכת לבד, כי יש לי פה חברה שלומדת איתי, אז תביא חבר. איטלקיה, מה פתאום לבן יחיד שלה. אז משה היה יוצא למשל ביום שישי בערב דרך החלון כדי לבוא לבקר אותי. כי אנחנו למדנו ולבחינות, וקבעתי דווקא איתו עם משה ואיתמר שאנחנו ניפגש כשאנחנו גומרות ללמוד. ורק הדיירת שלהם נמצאת, אוקיי. מצלצלות בדלת, גברת פותחת, אני חושבת שזה הדיירת, אני לא מכירה את אמא שלו. ואנחנו כנראה עשינו רושם לא טוב, אני לא יודעת, היא אמרה שאני לאסתי מסטיק, יכול להיות, אני לא זוכרת. מה מצאתי בו? הוא היה בחור נאה. החתונה שלנו הייתה במה שנקרא מועדון התיירות בתלביה. אני זוכרת שהיה לי סמלה נורא יפה, שאימא שלי תפרה לי אצל גברת פרוינד שהייתה התופרת של ירושלים. קצת אקשן. והוא ידע שאיתי, שאני טיפוס לגמרי הפוך, לא יהיה לו. הוא היה גם הרפתקן. הוא עשה כמה דברים בלי להגיד לי, רק בדיעבד.
הוא עבד במשרד המסחר והתעשייה, הוא היה עוזר המנכ״ל. הוא היה גם איש פיננסי במוריץ טוכלר, אחר כך מנהל הבנק למשכנתאות של הבנק הבינלאומי. אבא בסופו של דבר חזר לכור מחצבתו, שזה היה ספרים, זה היה הבית, זה היה ספרים. דניאלה נולדת והחיים קצת משתנים. קיבלתי רישיון עריכת דין, אני רוצה להתחיל את החיים המקצועיים, וזה נקטע. אני לא יכולה להתחיל, אני צריכה לנסוע לארצות הברית. בדרך לשם אני שבועיים באיטליה עושה חיים לא נורמליים. האומנת שלנו, בבא, כבר לא הייתה איתנו פה בארץ, היא הייתה בכפר שלה, אז היא באה למילאנו לעזור לי עם דניאלה. ואני ציפור דרור, מבלה עם הבני דודים שלי, הולכים לדיסקוטקים, הולכים לקולנוע, עושה חיים לא נורמליים. ואז מגיע היום שאני טסה לארצות הברית. Start spreading the news. You're leaving today. Tell me, Frank. ההתחלה הייתה נוראה. נוראה. A part of it. New York. אז הוא מספר לי משה שהוא היה עם חבר וזה, והחבר היה אצלנו וזה. אמרתי, ואיפה הוא ישן? הוא אמר, פה. אמרתי, בא במיטה שאני עכשיו באותה מסדינים, אני בא מהפינדרוק הכי גדול בעולם. Around the heart of it, New York, New York. אני פותחת פריג'דר, בפנים אבנים, לכלוך, הוא לא ניקע. איזה דיכאון, שוקי. And find your king of the hill. הסופרים, מלאים כל טוב מצרים, השפע הרג אותי בהתחלה. למזלי, היה חברה הכי טובה של אמא שלי גרה שם, לא נורא רחוק מאיתנו, והדוד של משה, אח שלו, של חמותי. כן, הם עזרו לי הרבה, ובזכותם באמת היה לי יותר קל. אז הייתי לבד בניו יורק, חורף, גשם, דניאלה, פתאום אומרים לך שיש לך תאומים, אני קיבלתי שוק. איזה ברוך שיש לי תאומים. אם זה לא היה יום ראשון בבוקר, ואם אמא שלי לא הייתה וצורחת על משה שיקח אותי לבית חולים, אני לא הייתי מגיעה בזמן. אחת לאה ושתי עיניה עייפות, היא לגש די מלאה אבל רגליה די יפות, וילד בן ארבע וילדה בת שנה, מכונית משומשת מיד ראשונה. החיים, החיים היפים. כל שנה בתשעה באב היה מזמין אותי ללכת למסעדה, כמעט תמיד הייתי נופל, או לקולנוע, תמיד הייתי שוכחת שזה תשע באב. הוא היה איש עם הומור בלתי רגיל. בכל יום הולדת ואבויים ישכח, ולגן החיות את השניים ייקח. אני חזרתי עם אמא שלי, כשהתאומים היו בני שלושה חודשים בערך, ומשה חזר אחרי חודשיים, שלושה, מפני ש... אז היו זכויות, אפשר היה להביא פטור ממכס את כל הדברים, אז הוא כבר גם היה לו הסכם שהוא צריך לגמור את את החוזה שלו. מפעם לפעם ישיבות לוחצות, מחייבות היעדרות עד שלוש בחצות, החיים, החיים היפים. היה לו המון ידע, הוא היה מאוד משכיל, הוא היה מאוד משכיל. אפשר להגיד, הוא לא היה איש ספר מבחינה זאת שהוא לא כל כך קרא ספרים, למרות שהוא הוציא לאור ספרים. אבל הייתה לו השכלה, בעיקר גם באומנות, מאוד מאוד רחבה, הוא מאוד אהב אומנות. אני אגיד לך, במידה רבה זה היה בגלל שדניאלה מאוד קנאה בתאומים. אז במידה רבה אמרנו, אם יהיה לנו עוד ילד,
אז אולי נסית את הקנאה הזאת, וזה באמת היה ככה. נעימות, שיעול בהשכמה, אך אינות כל חשש למות, לוקח פעילות. אני מתחילה לעבוד במשרד מבקר המדינה ב-1971. אני, עד שאני מסתגלת ויולדת עוד ילדה וזהו, אז אני עובדת חצי משרה, משרה חלקית, בבית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית, בתוך מחשבה יכול להיות להסיט את את עצמי לכיוון עבודה סוציאלית. מאוד לוחצים עליי שם, רוצים שנשאר או בתור סגן מנהל בית הספר, יש איזה פרופסור שרוצה שאני אבוא לעבוד איתו בעירייה, ואני די מתפתה כבר, ואז מקר שלנו שם לי בתיבת הדואר את המכרז של תלונות הציבור, שפותחים את נציבות תלונות הציבור במשרד מבקר המדינה, ויש מכרז, וצריך השכלה, מחפשים עורכי דין וזהו, ואז אני הולכת למכרז, ואני מתקבלת. וכמו שאני אמרתי, היתר היסטוריה, אני עובדת שם כמעט 30 שנה. התחלתי אצל דוקטור נבנצל, המשכתי אצל טוניק, מלץ, תקופה מאוד קצרה, וגברת בן פורט, ושנתיים וחצי עם גולדברג, כן? השופט גולדברג, כן? אני מאוד הגדלתי את התפקיד. קיבלתי תפקיד, הייתי כאילו עוזר של המבקר, עוברת על החומר שעובר אליו. אבל לאט לאט הייתי עושה את הקשר עם הכנסת שהיה לנציבות תלונות ציבור, ואז התחלתי לטפל בכל הקשרים הבינלאומיים של נציב תלונות הציבור, והייתי בכנסים, ובאמת, אני מאוד אהבתי את העבודה, מאוד נהניתי בה, כן. יש לי עזרה. בבית יש לי עזרה, פשוט מאוד, יש לי עזרה, אני לא, יש לי עוזרות, ולפעמים זה קצת הולך על חשבון הילדים, אני יודעת, למשל פעם הייתה עוזרת שהם לא אהבו, אז הם הסתבר לי בדיעבד שהם לא היו כל כך באים הביתה, היו הולכים לחברים, כל מיני דברים, אבל בסך הכל, כן, בסך הכל הסתדרת. אבל הוא תמיד פרגן לי, וזה מאוד עזר לי, תמיד פרגן לי. שמח שאני מצליחה ושתמיד הוא נתן לי ללמוד כשהייתי צריכה, ובאמת מבחינה זאת היה לי מאוד קל איתו. אני חושבת החיים שלי בארץ עיצבו אותי. המלחמת השחרור, הכרזת המדינה, השמחה שיש לנו מדינה, מי שלא חש את זה לא יודע מה זה היה בשבילנו. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name, 'cause I can't reach out to call you, but I know I will one day, yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, yeah, yeah. But everything gon' be alright, gon' raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got, cheers to the wish you were here but you're not, 'cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today, toast to the ones that we lost on the way, 'cause the dreams bring back all the memories, and the memories bring back, memories bring back.
back your memories, bring back memories, bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost, and I felt all of the hatred was too powerful to stop. Oh, yeah. Now my heart feels like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for ya, and you know I'll never drop. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. בשבילי המשפחה זה העיקר. אני חושבת שכל הילדים שלי קשורים אחד לשני, גם הבני דודים, וזה עובר מדור לדור, ולא רק במשפחה הישראלית, אני מדברת על המשפחה הגרעינית, אבל גם המשפחה המורחבת, אני מקיימת איתם קשרים עם כל האיטלקים, וזה זה לא בכדי. וכשהם היו באים לפה תמיד התארחו, קודם אצל אמא, ואחר כך אצלי, ואני מקווה שהבית שלנו יישאר פתוח בשביל כולם, גם בדורות הבאים. אני מקווה שכל אחד בגרעין המשפחתי שלו ייצר משהו דומה למה שאני הצלחתי, מה שאימא שלי הצליחה, מה שהסבא והסבתא שלי הצליחו. memories, bring back your.